בקטע מספר, מתייחס איינשטיין לבעיות של חינוך, לחינוך הגרמני העיוור שלא מאשר הטלת ספק. הוא עושה את זאת בעקבות מכתב שכתבה לו נערה בשם סוזי. הנה. תסתכלו. יומן שכתבה ילדה קטנה בשם סוזי מניו ג'רזי. היא שלחה אותו אליי אחרי שהמורה שלה שקראה אותו אמרה לה שתפסיק לכתוב. מפני שמה שהיא כותבת לא שווה שום דבר. אני עונה לה. סוזי היקרה, אנא שמרי על כתב היד המצוין שלך בשביל בנייך ובנותייך, כדי שיוכלו לשאוף ממנו עידוד, ולעזאזל מה יאמרו או יחשבו המורים שלהם עליהם. ואכן גבריאל עמנואל, עורך דין צעיר מקנדה, עלה לארץ לפני חודש משם, והאורד ריפ, חברו, הגיע כבר לפני 3 שנים. ריפ מביים בהבימה את השחקן מישה אשרוב במחזהו של עמנואל איינשטיין, מחזה על איינשטיין לשחקן יחיד. ערב טוב. ערב טוב. שניכם מדברים עברית. כן. ננסה. מתי התחלתם לעבוד ביחד? זה היה בערך ב-78, אנחנו קיימנו קבוצה תיאטרון היחיד שהשתמשו בחומר יהודי וגם עם שחקנים מקצועיים. מה שם התיאטרון בקנדה? אותו השם, תיאטרון הנפש. איך זה באנגלית? זה נפש. נפש תיאטר. כן, אבל לא... כלומר, המילה היא בעברית בלי תרגום. נכון, ולא מבינים. ומדוע בעצם? מדוע השתמשתם במילה עברית? זה בעצם, אנחנו הקמנו את הקבוצה גם לבדוק את השורשים שלנו כיהודים, להציג דברים שבאמת דיברו עלינו וגם שהיו אוניברסליים. אני מבין שאיינשטיין, המחזה שאנחנו מדברים עליו הערב, הוא עלה לראשונה בקנדה וזכה להצלחה. ההצגה כאן בהבימה היא קו-פרודוקציה בין הנפש להבימה? כן, זה הפעם הראשונה חוץ לקנדה, שזה בארץ, ויש לנו כוכב אחר הפעם, מישה אשרוב. והכתבים? הם לא הניחו לי. יום או לילה זה לא היה אכפת להם. היי פרופסור, למען הקוראים, בבקשה, אם תוכל לומר לנו בן כמה אתה, האם אתה נשוי? ובבקשה, האם תוכל להסביר את תורת היחסות שלך במשפט אחד? אם תשים אצבע על תנור חם לדקה, זה ירגיש כמו שעה. אבל תשב עם בחורה יפה לשעה, זה ירגיש כמו דקה. זאת היחסות במשפט אחד. אורד, אתה רואה את עצמך כבמאי בארץ בעתיד? זה המקצוע שאתה? כן, כן, אני יודע שזה לא מקצוע כל כך עם הרבה ביטחון, אבל זה גם היה ככה בקנדה, ופה זה לא קל גם, אבל כן. וגבריאל, מחזאי או עורך דין בישראל? אני עדיין לא יודע, שמעתי שיש מעט עורכי דין בארץ, בקנדה. אז נראה. תבדוק כמה מחזאים יש. התעסקתי בתחום הפלילי, ואומרים שיש מעט פושעים בארץ. כן. אז נראה, יש עבודה. כן. טוב, אני מאחל לשניכם להצליח בלי שעקומת הפשע תעלה.